בעזרת השם, בשבת הקרובה, השתבח שמו בעולם, נפתחים שערי הרחמים. לא סתם שערי שמיים, שערי רחמים. למי? לסוג מסוים של אנשים. לצערנו זה הרוב. כל מי שעדיין לא התחתן. כל מי שנשוי ואין לו שלום בית. כל מי שיש לו בעיות פרנסה. כל מי שחלילה הוא חולה. כל מי שיש לו איזה בעיה כלשהי, והוא מרגיש עני וחסר ממה שהוא רצה לקבל, ואין לו, בשבת הזו שולחים לו מהשמיים שפע. מה השפע? להשלים את החיסרון שיש לו. אבל זה רק בתנאי שהוא באמת חסר. מי שלא חסר לו כלום, לא יקבל כלום בשבת הזאת. אבל מי שמרגיש חסר, שחסרים לו דברים מסוימים, השבת הזאת, פרשת תצווה, הוא יכול לקבל שפע גדול להשלים את החיסרון שלו. מאיפה רואים את זה? תצווה, כותב הרבי מסלונים, תכף אני אקריא לכם את הלשון שלו, הראשי תיבות שלו, זה יוצא מה שאומרים בנשמת כל חי. צעקת הדל, תקשיב ותושיע, הראשי תיבות של הפסוק הזה, זה יוצא אותיות תצווה. לאו דווקא בסדר, אבל זה אותיות תצווה. זאת אומרת, בציווי שנאמר למשה רבנו, נאמר לו שאתה תצווה לבני ישראל, שכל מי שיצעק והתפלל והוא דל וחסר לו, אתה תקשיב ותושיע אותו. וזה מתי? בפרשה שלנו. כותב הרי במסלונים, תקשיבו טוב, דבר נפלא. צעקת הדל לתקשיב ותושיע, מדבר על הדל, אדם שהוא מדרגה נמוכה, ואף להתפלל אין בכוחו לפי מצבו הקשה. אפילו להתפלל אין לו כוח לבקש מרוב ייאוש. והוא רק צועק בהרמת קול בעלמא על מה שחסר לו. הוא מתענח. אין לו כוח לבקש אפילו. ואף צעקה זו בלי תפילה, תהיה אוזנו של השם יתברך קשובה. מכל שכן, שעם כל עוניו ומחסורו של האיש, יתאמץ לשפוך שיחו מול אביו שבשמיים, יהיה מובטח בשבת זו שתהיה תפילתו נשמעת, בזכות כוחו של משה רבנו, שפעל זאת עבור כל אחד ואחת מישראל עד סוף כל הדורות. ולכן אתה תצווה, תצווה ראשי תיבות צעקת הדל, תקשיב ותושיע. פרשת תצווה זה הפרשה היחידה בתורה, שמאז שנולד משה רבנו, עד שהוא נפטר, הוא לא נזכר בה. למה? כי חז"ל אומרים, בגלל שהוא אמר, אם עין מכן עינה מספרך, בגלל שהוא אמר, ריבונו של עולם, אתה לא מוכן לעם ישראל, תמחה אותי מהספר, והכללה של חכם אפילו על חינם היא באה, כן? על תנאי היא באה, אז לכן מחקו אותו מפרשה אחת. אבל בעצם בתחילת הפרשה, בורא עולם אומר לו, ואתה תצווה. מה זאת אומרת? אומר הרבי מסלוני שבורא עולם נותן למשה רבנו את הכוח לצוות ולהמשיך ישוע. תמיד פרשת תצווה יוצא סביב ההילולה של משה רבנו. תמיד זה יוצא בזיים באדר. באזור זיים באדר יוצאת פרשת תצווה. זאת אומרת שסמוך לפטירה של משה רבנו, ליום ההילולה שלו, יוצא הפרשה הזאת שאז צעקת הדל תקשיב ותושיע. מה שתבקש בשבת הזאת, כל מי שהוא דל וחסר, מאיזו השפעה שרק תהיה, ויבוא ויבקש בשבת הזאת מבורא עולם, ריבונו של עולם, תצווה לי את הישועה זה וזה, כל אחד ואחת, הוא בחינה של צדיק גוזר, והשם מקיים בשבת הזאת.